אז מזמן באמת לא היה לי בכלל חשיפה לנושא הזה. לא מדברים איתנו על נושאים כאלה בבית ספר. אני תמיד רואה את זה כאילו קצת אולי בריחה, אולי צנזורה. פשוט היה לי כל כך קשה לראות את הצד שלי כביכול, שאני כן בכל זאת מזדהה עם הצד שלי, ואני ישראלית, ואני גם לא מתביישת בזה, אבל... אנחנו בגיל הזה שאם אנחנו היינו קרים בבילין, אז היו דופקים לנו בדלת באמצע הלילה והם מספרים לנו שאנחנו זורקים אבנים. ואני חושב שלמה, למה בגלל שאני נולדתי כמה קילומטרים בכיוון השני? הם לא מראים שום דבר, הם בעצם נוקטים עמדה מאוד ברורה כי הם חוסמים את הצד של הסרטים האלו, אבל דברים אחרים כן מחליפים. ילדים לא לומדים לחשוב. בסרט הזה עבד עליי, אני הרגשתי שאני רוצה לשנות את זה, ומה עכשיו אני עושה? אני מאוד רוצה להראות את זה בבית ספר שלי, בשכבה, לפחות בכיתה שלי, וזה כל כך חשוב בעיניי לעשות את זה, ואני חושבת ש... כי באמת חובה על כל מיני דברים לראות הסרט הזה, כי זה משנה את החשיבה בשעה. I really hope that with your support we can bring 5 broken cameras to Israeli youth.